פיגוע. ממשלה כי החליט לפטר אותי מתפקידי כשר הביטחון בעיצומה של המלחמה. הבהרתי לראש הממשלה. במהלך החודשים האחרונים האמון הזה נסדק. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נולדו בהצהרות, בפעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. עשיתי ניסיונות רבים לגשר על הפערים הללו, אבל הם הלכו והתרחבו. הם הגיעו גם לידיעת הציבור בדרך לא מקובלת, וגרוע מזה, הם הגיעו לידיעת האויב. האויבים שלנו רבו נחת מזה והפיקו מזה הרבה תועלת. הוא מביא עמו שילוב מרשים של ניסיון עשיר, כושר ביצוע, הוא ידוע כבולדוזר, ושילוב של אחריות ותקיפות, תקיפות שקטה. וכל אלה חשובים מאוד לניהול המערכה. בנוסף, שוחחתי היום עם השר גדעון סער, והצעתי לו להצטרף יחד עם סיעתו לקואליציה ולמלא את תפקיד שר החוץ. הודיע לי ראש הממשלה כי החליט לפטר אותי מתפקידי כשר הביטחון בעיצומה של המלחמה. הבהרתי לראש הממשלה כי סדר העדיפות שלי היה ונותר לאורך כל חיי הציבוריים מזה כמעט 50 שנה קבוע וברור. מדינת ישראל, צה"ל ומערכת הביטחון, ורק לאחר מכן כל היתר, כולל עתידי האישי.